הרי בהקשר מסוים, אני סתם עכשיו נכנסתי לא, לעניין הזה. אז אני אגיד בדיוק על מה את מדברת. את מדברת עכשיו על המחתרת בתקופת האקציה של פברואר 43. נכון. עכשיו, היו אז בעצם שני גושים של המחתרת. היה החבר'ה של שומר הצעיר, והיה כאילו לחוד, וכאילו לחוד החבר'ה של דרור. זאת אומרת, כאילו, לחוד הקומוניסטים עם השומר הצעיר, וכאילו לחוד, שזה בלוק אחד, נכון. וכאילו, כאילו, מה שלא היה כל כך לאמיתו של דבר. במציאות. זאת אומרת, השמות זה שמות שנתנו להם אחר כך. השאלה היא, עכשיו השאלה היא, כן. אם הייתה התנגדות במרד, באקציה הזאת, או לא הייתה התנגדות? התנגדות מאורגנת לא הייתה לפי דעתי ואת כמו שאני יודעת. כיוון שכל הסיפור הזה שהשומר הצעיר בכל זאת החליט להתנגד ומורדכי החליט לא להתנגד, שאין לו, כיוון שבר השבטה אמר לו שמה שיהיה, מה שהגרמנים הבטיחו לו שיקחו רק 6,500 או 6,000 יהודים וזה שיעבירו אותם לעבודה וככה. וכיוון שהוא היה אז בתחילת דרכו מרדכי ונשק לא היה, ואז הוא החליט שאם רוצים להתכונן למרד, שהוא ראה בזה אקט מסוים שצריך להיכנס להיסטוריה. הרי שהוא צריך לשמור עכשיו על הכוחות שיש לו, כדי שיוכל להשתמש, שיהיה לו במה להשתמש כשיבוא המאה. הוא גם דיבר איתך על זה? כן, הוא גם כתב על זה. ביומן? ביומן. והוא העמיד את הדבר בפני השומר הצעיר, שאם אי בכל זאת יחליט, אם הרוב יחליט, שהתנגדות, אז הוא גם כן. זה הוא אמר לך? זה הוא אמר לי. זה מאוד חשוב מה שאת אומרת עכשיו. שאם הם יחליטו בכל זאת, שמכיוון שהייתה החלטה עקרונית שאם היהודי הראשון יוצאים בהתנגדות. אבל גם השומר הצעיר וגם דרור. כן, כן, זה היה, הייתה החלטה כזאת לפני האקציה. החלטה עקרונית. אלא שכאשר התברר למרדכי שאולי רק יהיו 6,000, למרות ההחלטה העקרונית, הוא חשב שזה למען האקט ההיסטורי הזה הרבה יותר חשוב, שעכשיו אנחנו לא נתנגד ושהגטו ימשיך להתקיים עוד ושנוכל להתכונן, שיהיה פשוט הזמן להתכונן קצת יותר טוב. עכשיו, מה היה באמת מבחינת עם השומר הצעיר, עם החבר'ה של השומר הצעיר? למה איך הם נתפסו? עם החבר'ה של השומר הצעיר היה ש... זאת אומרת, כשמרדכי, בכל זאת התחילה האקציה והקשר נפסק, חייק יצא. והחברים האחרים של השומר הצעיר התחבו. בדרור ההחלטה הייתה, כיוון שמרדכי ידע שאנשים בבתי חרושת יש סיכוי שלא ניגעו בהם, הרי שאת חברי קיבוץ דרור והפריפריה שלנו, את הגברים הוא הכניס לבתי חרושת, ואת הבנות בבונקר הגדול שהיה לה. בחמיאלנה. בחמיאלנה, כן.
והוא עצמו? והוא עצמו לקח לו איזה כובע של שוטר, והוא הסתובב בגטו בזמן האקציה. ראשית כל לראות, וגם כן היה צריך לדאוג לאנשים, והוא דאג לאנשים שלו בבתי חרושת, להביא להם אוכל. את זה הוא סיפר לך? את זה הוא גם כתב וגם סיפר. אבל עם הכובע של השוטר זה לא כתוב בשום מקום. כן, כתוב גם. נדמה לי, אני כרגע לא יכולה להגיד לך איפה הוא כתב את זה, או אולי סיפר לי את זה. בכל אופן, הודות לי, כובע של השוטר, הוא הסתובב והוא באמת דאג להספקה לחברים שלו. לחברים שלו. ולא רק חברים, זה גם הפריפריה, כי בקיבוץ של דרור, היה תמיד איזה אנשים שהיו באים. נספחים. נספחים שהיו באים, זאת אומרת, כאלה ש... שהיו סימפטיקרים. סימפטיקרים, כן. והם באו לקבל, לפעמים, יודעת, קצת מרק, או מה שהיה גם לא היה... אוהדים. אוהדים, כן, אוהדים. ומה היה בשומר הצעיר? והשומר הצעיר, היה להם גם כן בונקר שלהם. והם התחבאו בבונקר. כפי שהם, זאת אומרת, אחר כך, כפי שכתבו, שהם החליטו להתנגד. והם לא רצו ללכת לבתי חרושת. המקשר שלהם היה בחור שלהם שהיה במשטרה. גדליה. גדליה. ועם מורדכי היה לו קשר איתו. והוא אמר לו, מה אתם תתנגדו? מה אתם תעשו? הרי אתם, אם יתפסו אותי, אם לא יתפסו, אז לא יתפסו, אבל תכניס את האנשים שלכם בזה, לבתי חרושת. טוב, לגדליה לא היה מספיק השפעה. כדי לקבוע דברים. כן. ואנשים נתפסו מיד בתחילת האקציה. אבל את יודעת באילו נסיבות הם נתפסו? מורדכי פעם סיפר לך? הם נתפסו בבונקר לרוב. במקום ש... את חושבת? במקום שהקיבוץ שלהם היה להם בונקר גם. את חושבת שמישהו אישי? לא, לא דיברתם על זה. לא דיברנו על זה. איך עדק נתפס? את גם לא יודעת. יחד. הם נתפסו כולם יחד. עד כמה שאני יודעת. הם נתפסו, הבונקר התגלה. נחשף. נחשף, והם כולם נתפסו. אבל אומרת, אלה שהיו שם, באותו בונקר, לא כולם לא היו. לא כולם כי... היו. הנה, אליהו וחברים שלו לא היו במקום אחר. היו במקום אחר, אז לא נתפסו. אבל אלה שהיו, וזה היה הבונקר המרכזי שלהם, שכל האקטיבה שלהם, מה שנקרא אז, הם היו בבונקר אחד. ההנהגה. ההנהגה. המטה. חוץ מחייקה שלא הייתה. שיצא. כן. אז... מה עם התנגדות? הם לא התנגדו לפני זה. עד כמה שידוע לי, לא היה להם שום אפשרות להתנגד שם. ולא הייתה שום התנגדות. ואת חושבת שאם הייתה התנגדות מורדכי היה מספר לך? בוודאי. בוודאי היה מספר. והייתי יודעת את זאת. כי אני למחרת גמר האקציה ב-12 לחודש או ב-13 אני הייתי כבר בגט. והוא לא סיפר לך על התנגדות. ואני עוד ראיתי את התלייה של... מלמד, ועוד שניים או שלושה שיחד איתו היו תלויים שם, על זה, עוד ראיתי את זה. ועל זה הוא סיפר לי, ועל זה, וזה ראיתי, ועל זה הוא כתב, אז הוא לא היה כותב אצלו ביומן, שלו היה שהחברים מן השומר הצעיר בהתנגדות נלקחו וזה, הוא היה מוקסם לו זה היה קורה, כן, לו זה היה קורה, אבל עד כמה שאני לי ידוע, זה לא קרה. ואחד מן הקבוצה הזאת היה, זה ינג'ה לביץ',
בחור וילנאי. מהקבוצה של השומרים. מהקבוצה של השומרים, שהאקטיבה של... והוא היה איתם יחד. אבל הוא קפץ מן הרכבת. תגידי עוד פעם את השם שלו, אני יודעת, ינג'ה לביץ'. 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 לביץ', זה נורא קשה. לביץ'. כן, חייקה כותבת עליו. כן, כן, חייקה כותבת עליו. מזכירה אותו. מזכירה אותו, אבל קרה משהו אחר כך, אחרי האקציה. אז הוא? הוא קפץ והיה פצוע ברגל. זאת אומרת, הוא נלקח עם כל הקבוצה, כן. והוא קפץ מן הרכבת. והוא היחיד שאני עכשיו לא יודע... ולא, הוא היה פצוע באיזה כפר כשהוא הגיע בקושי. וכיוון שהחברה שלו, זאת הייתה הבחורה שאנחנו היינו שש בנות, היא הייתה היחידה שאחר כך נתקרה למוות, את מכירה את הסיפור רבקלה? כן. כן. זאת הייתה הבחורה שלו, הרבקלה. כן. והוא עוד, הוא ידע שהיא נמצאת, איפה היא נמצאת, כמובן. והוא הודיע לה, שהוא נמצא בכפר זה וזה. היא אז עבדה אצל רופא אס-אס, והיה לה שם בעליית הגג חדרון אצל. זה היה רופא, חייקה כותבת על זה גם, כן, מזכירה אותה, למרות שהיא אף פעם לא הייתה איתה. היחידה שהייתי איתה בידידות, זה הייתי אני. עם רבקלה. אז לך היה קשר עם רבקלה הזאת? לי היה קשר עם רבקלה. חברי. חברי, מאוד. ואני הייתי בא שם, אליבי שלה, כן, כי אני הייתי נראית כל כך ארית, כן. אני הייתי היחידה, כי אני אף פעם לא שמעתי מרבקלה, לא ראיתי שם אצלה מישהו אחר, חוץ ממני. זאת אומרת, שבא לבקר אצלה שם. ובלילה, הרי ביום היא עבדה שם, והיה לה שם בלד בית גם כן, מאוד ככה. והיא באמת, היה לה גורל לרבקלה הזאת. תמיד החיים הכי קשים, והיא הייתה כזאת רזונת וקטנטונת, שתי צפלח כאלה רזות גם כן. והיא לקחה על עצמה תמיד דברים כל כך קשים לבצע מבחינת איזה לבשה על עצמה זה של מאוד אדוקה והיא הייתה רצה לכנסיות, מה שאף אחד מאיתנו לא עשה. אז איך, מה עם ינג'ה? ינג'ה הזה הודיע לה והיא, זה באמת היה גבורה עילאית. היא הייתה כל לילה הולכת ברגל לכפר הזה, למרות העוצר, כדי להביא לו דברים שהוא צריך כדי לרפא אותו, ולהביא לו את אוכל בעצמה כמעט ולא היה לה. אבל לרוב איזה, עד כמה שאני יודעת, איזה רפואות או מה שהיא... להביא אותו למצב שהיא תוכל שוב להעביר אותו לגטו. בינתיים האקציה כמובן כבר הסתיימה. זה מה שבאמת היא עשתה. הוא עברי? הוא עברי. והוא חזר לגטו? והוא חזר לגטו, והוא היה במרד. עכשיו, היחסים בינו ובין חייקה, כמובן שהוא לא סלח לחייקה את כל העניין הזה. שהיא לא הייתה בגטו בזמן האקציה הראשונה? שהיא לא הייתה בגט, שהיא עזבה אותם לנפשם, כאילו בלי הנהגה. והיה לו הרבה ביקורת. והוא היה מנודה. בין חברי השומר הצעיר הוא היה מנודה. היחיד שקירב אותו ויעריך אותו היה מאוד. ואחרי האקציה, בישיבה, הרי התקיימו הרבה ישיבות עם השומר הצעיר,
הצעיר ועם הקומוניסטים ועם כולם. אז הוא באחד הישיבות דרש מן השומר הצעיר שהוא רוצה שיהיה לו בן אדם שישאר איתו עד הסוף. שהוא רוצה שיהיה לפחות בן אדם אחד שיהיה איתו, כן. הוא לא שמח על חייקה? הוא לא שמח. הוא לא שמח. הוא אמר לי דברים מאוד לא יפים, אבל אני לא, הפעם לא, אני מבקשת גם, אני לא, לא רוצה ש... אז זהו לגבי הפרשה הזאת. טוב, אנחנו עכשיו, אני רוצה לשאול אותך, בעצם יש לי שלוש שאלות מרכזיות שאחת היא קשורה בשנייה. כן. כבר דיברנו בפעם הקודמת שמרדכי מגיע בנובמבר, ואחר כך הוא מתחיל לכתוב את היומן. הוא רק בינואר. בינואר. כשהוא מתחיל לכתוב את היומן בינואר, מתקבל הרושם שהוא יצר קשר עם ברש, שהוא מעריך מאוד את ברש. Yeah. הוא כותב ששלושה אנשים, שלושה ראשי יודנראטים, הוא מכיר שאפשר yeah. להגיד עליהם מילים חמות, זה צ'רניאקוב, ברוור, והוא מונה גם את ברש. ובהמשך, מהיומן, אפשר ללמוד גם על איזשהו... אבל אני מדברת על ינואר, פברואר 43. כן. ממש ערב האקציה, אפילו עוד לפני האקציה, אני מבינה שאת ה, את המחתרת, את הגוש שהוא עמד בראשו, של דרור ו, והשומר הצעיר, כן. הוא יסד כמעט בחדר של ברש. לא, זה טעות, זאת טעות, זאת טעות. בסדר, את תדברי על הטעות הזאת וגם תגידי לי... זאת טעות, זה לא נכון. כן. זה כתוב ביומן. לא, לא שבחדרו של ברש הוא יסד את זה, זה את לא תמצאי בשום מקום. ישבו בחדר של ברש, ישב רובינשטיין מבונד, והוא ישב... בחדרו של ברש? כן. לא, לא את טועה. אני לא טועה. לא, אני יכולה להראות לך כבר עכשיו. כן? אני אראה לך את הספר. אני אביא לך את הספר. זה ב-31 בינואר. אני אביא לך את הספר. בסדר, בסדר, אז בואי נראה. כן. רוב כאן האנשים... רוב האנשים הרי... מדובר על 31 בינואר 43, כן. וזה אנשים שהם כבר... לפני האקציה, למעשה, לפני האקציה, כבר אבל... ידוע שתהיה האקציה. אבל זה מחתרת, וזה מחתרת בחדר של ברש. בחדר של ברש. מה? זה, זה נציגים מכל מיני מפלגות. תנועות. תנועות. כן. כן? ש... אבל ברש הוא, ש... הוא בעסק. ברש... הוא הרי גם כן חבר פועל הציון. וכאן, האנשי היודנראט שנוכחים כאן הם חברי פועל הציון. מילניקו, גולדברג או פצינר, אני לא זוכרת. פצינר, כן, הוא אומר פצינר משלנו. משלנו גם כן, אז גם כן, כן. אבל חמלניק, אני הכרתי אותו, אפילו הייתי פעם, הוא ערך קונצרט אצלו בבית. אבל אי אפשר להגיד שברש הוא נגדם באותו זמן. לא, הוא לא היה נגדם. זאת אומרת, הוא היה מוקסם גם כן משאיתו של מרדכי קלמן. אין לי ספק בזה. זה אין ספק. והיה לו אמון מלא, עד כדי כך, שהרי כל האוצר של היודנראט בזמן האקציה, שברש עוד לא יודע, זה אקציה, איך זה ייראה, אבל בכל זאת, האוצר, הוא הפקיד בידי מרדכי טננבאום באותו בונקר שלנו. אל תשכחי שבאותה תקופה, כן, הוא מסר לזה לארכיון המחתרת, הוא מסר תיעוד של היודנראט, שהודות לזה הוא נשאר.
ומורדכי טננבאום כתב על ברש מה שהוא כתב. ובאותו זמן זה היה נכון. מכיוון שברש היה איש נבון. ולמעשה, הכל מה ששינה אצלו, זה היה היחס שלו, או ההתנהגות שלו יותר נכון, זאת הייתה האקציה. זה היה השבר אצל ברש. ולמה אני אומר את זה? השבר בהתנהגותו של ברש. כלפי המחתרת? כלפי מורדכי? ולאט לאט כלפי מורדכי. זה היה... זאת הייתה האקציה הראשונה. למה מדוע? מדוע אני אומרת זאת. ויש על זה כמה סימוכים גם כאן בספר. באחד המכתבים הוא כותב לי, למשל, שהוא נתן אולטימטום לי, הרי אחרי האקציה הראשונה היה הכנות למרד, להתנגדות, חשבו הרי ש... זה אחרי שישה שבועות או משהו תהיה כבר האקציה הסופית. בינתיים הכל הדבר נדחה מבחינת הגרמנים. איזה הכנות יש? לא, הכנות... של המחתרת. של המחתרת. איזה הכנות יש? מה, איזה הכנות? כן. אני כבר אגיד לך. ראשית כל ירידה למחתרת עמוקה. חיסול הבית הזה שהיה לנו בוונסקה. עוזבים את הבית הזה ומתפזרים, כיוון שהתפנו אז כמה דירות, הרי שהשגנו כמה מקומות, למשל בצ'פלה, כן, או בחמילנה היה שם כבר משהו, ברחוב הזה שגבל איפה שהייתה המעבדה, כן, חדר שם, כזה מין חדר, דירת חדר או חדר וחצי, משהו. טוב, זוהי פעילות מחתרתית. זוהי פעילות מחתרתית. באותו זמן התחילו כל הניסיונות וכל זה עם פצצות לעשות את הבקבוקי מולוטוב, כן? כל הניסיונות. זה הכל למעשה התחיל בצורה קדחתנית ממש, שצריך איכשהו, ומורדכי כותב, אני לא יודע מי יספיק, כנראה שהגרמנים, אם לחסל אותנו, אנחנו קצת להתכונן להתגוננות. אבל אין בעצם מחתרת. למה אין מחתרת? יש שני פלגים רציניים. לא חשוב, זה היה כל אחד פעל בתחום שלו ועשה אותם דברים דומים. את, רגע והייתה... אחת, זו שאלה חשובה מאוד. כן. את חושבת, לדעתך, כן. ממה שידוע לך, ממה ששמעת ממורדכי וממה שהבנת אז, כן. מורדכי חשב שבמצב כזה שאין מחתרת מאוחדת אחת עם הנהגה ועם תוכניות אופרטיביות, כן. אפשר יהיה לעשות מרד? תראה, באותו זמן, זאת אומרת, לא מ... בעצם, כבר התחיל אחרי ה... האקציה הראשונה, פגישות, גם אם קודם לא היו פגישות עם הקומוניסטים, התחילו פגישות עם הקומוניסטים, מה שומר הצעיר היו, ומורדכי טננבאום שתמיד חיפש שותפים שיהיה כדי שהאפקט יהיה מה שיותר גדול ויקיף יותר ויותר תנועות ואנשים וכך הלאה, היו ישיבות כל הזמן. אבל למה לא מתחיל? כל הזמן. טוב, זה לא היה תלוי רק במורדכי, כמובן. הקומוניסטים, הם היו עסוקים אצלם גם כן בוויכוח. אצלם הוויכוח היה, הרי הייתה הקבוצה של יהודיתה שחשבה שבכלל זה נונסנס להיות, להישאר בגטו, צריך לצאת ליער. היא ואלה שהיו בעדה, הוצאו ממש מן המפלגה. זאת אומרת, הם גם כן התפוררו קצת. והיו כאלה שאם הם לא היו אצל יהודיתה, הם בכל זאת
לא ישלימו עם הפילוגים האלה, עם הדעות האלה, וחשבו שזה לא הזמן ושזה לא המקום. למרות שכבר היה אחרי, למרות שכבר הייתה אקציה. למרות שכבר הייתה אקציה. ולמרות שלמעשה היו צריכים להתעלות על חילוקי דעות, ואם את אומרת שכבר הכל נכנס להילוך גבוה, כן, אצל כל אחד מן התנועות. אבל בנפרד. בנפרד. כל אחד, ולפי הרגשתי, הייתה מעין תחרות בין התנועות אפילו. זאת אומרת, כל אחד רצה לדעת מה עושה התנועה אחרת, כן, ואפילו לעשות רושם שיש לה יותר, כדי שיהיה לה במסע ומתן עם התנועה האחרת, יהיה לה יותר פרסטיג'ה. יוקרה. איך מרדכי, שהוא בא מוורשה, ששם הקימו מחתרת מאוחדת, כן. ועזב בזמנו את וילנה, שגם שם הקימו מחתרת מאוחדת. איך הוא ראה את הדברים הכל כך שונים מהבחינה הזאת בגטו ביאליסטוק? איך זה השפיע עליו? הוא לא ראה בזה משהו יוצא דופן? אני אגיד לך מה. אולי בשוני משני המקומות שהזכרת, ורשה ווילנה, בביאליסטוק היה קצת דזוריינטציה אצל הקומוניסטים. ומדוע? הקומוניסטים, המפלגה הקומוניסטית פעלה תמיד שהיה צריך להיות מישהו סמכותי שאומר מה שצריך לעשות. האנשים במקום לא היו כל כך רגילים, וזה לא היה מקובל, שהם יחליטו בנפרד. ביאליסטוק לא היה שייך לגנרל גוברנמר. זאת אומרת, ורשה לא היה מקור הסמכות שלהם. והם היו שייכים לבלורוסיה, ביאליסטוק. אבל לא היה להם קשר עם בלורוסיה. זאת אומרת, מקור הסמכות לא היה להם קשר איתם. לכן אצלם זה היה משהו באמצע. משהו באמצע. לא פה ולא שם. לא פה ולא שם. ולכן ביניהם עצמם היה גם כן אי הבנות או פילוג. טוב, זה לא היה בדיוק פילוג, בכל זאת אחר כך היו בכל זאת יחד. אבל זה היה ממש בסוף, כשיהודית החזרה. נכון. אבל בכל אופן, אבל הם פעלו. ומרדכי תפס את זה? הוא הבין שפה העסק עם הקומוניסטים שונה במקומות אחרים? או שמה שאת אמרת לי עכשיו זה בראייה לאחר מעשה? זה בראייה לאחר המעשה. טוב. כי אני לא חושבת, זאת אומרת, הדבר הזה היו הקומוניסטים. אבל הקומוניסטים, כפי שמרדכי טננבאום אומרת זה כאן, וכפי שחייקה אומרת, שלא היה להם בגלל הקשרים עם ברש, למרות שגם חייקרי אומרת שגם לשומר הצעיר היה קשר עם ברש. אז מה כאן, למה אם איתם כן ועם מרדכי לא? זה לא ברור לי כל כך. לא, אבל ביודנראט היו ממש חברים מפועל לציון. אבל היו חברים מפועל לציון. אבל פועל לציון זה גם כן הרי לשומר הצעיר לא הייתה מפלגה. מפ"ם או משהו, דבר כזה לא היה קיים אז. זאת אומרת, החלוץ ופועל ציון, זה גם כן היה איזה משהו קשור עם מה שומר הצעיר, גם כן, במידה מסוימת. אז כנראה זאת הייתה אותה שמרנות אידיאולוגית. תראה, אני אבל השאלה היא איך זה לא הפריע למרדכי, למה, או השאלה היא באמת מציקה לי, משום ש אין לי, כמה שאני מנסה להיכנס להבין את זה, לא מתקבל על דעתי איך כבר אחרי האקציה, זה שלפני האקציה לא רצו הקומוניסטים לקבל את דרור, בסדר, אז עדיין הם היו שבויים בתפיסות שמנעו באדם או שעצרו אותם, אבל כבר הייתה אקציה וכבר הוציאו 10,000 יהודים מהגטו, וזה כבר ברור לכולם שגם בביאליסטוק אף אחד לא יישאר בחיים, בייחוד מישהו במחתרת, כן. ולצעירים. איך
למרות שהייתה אקציה, לא מתעלים מעל לשיקולים מן העבר, ממשיכים לעשות חשבונות, ועובר, מפברואר ומרץ ואפריל ומאי ויוני, ורק ביולי, רק ביולי, מקימים מחתרת בדקה ה-90. איך עד שהיית כל כך קרובה למורדכי? אז אני רוצה להגיד לך ש... כל הזמן, כפי שכבר הזכרתי, היו ישיבות. היו ישיבות עם הקומוניסטים. הקומוניסטים ניסו לעשות רושם שיש להם קשר עם היער. הרי כל אחת מן התנועות רצה קשר עם היער גם כן. רוצה, גם מרדכי כותב על זה הרבה, ליצור בסיס ביער שכי המשך למאבק בגטו. הקומוניסטים עשו רושם, זאת אומרת, הם תמיד הציגו כאילו את עצמם ככה, שיש להם קשר עם היער, יש להם קשר, יש להם הרי חברים קומוניסטים בצד הארי, לנו לא היה. בכלל, הקבוצה שלנו, אנחנו היינו זרים לגמרי במקום הזה, ולא היו לנו שום קשרים עם החוץ, וזאת הייתה אחת החולשות. לדרור. לדרור. כן. בגלל שאתם באתם מווילנה? בגלל זה שבאו מכל מיני מקומות. ולא הייתם מקומיים. ולא היו לא מקומיים, ולא היו לנו שום קשרים בחוץ. עם החוץ. והרגשתם באמת טוב, ככה? טוב, אחר כך היה לי קצת קשר, אבל זה לא היה אבל מספיק. אבל הרגשתם בתוך הגטו, הרגישו ככה? זאת אומרת, כן, מרדכי, כי הרגיש את זה. והוא ניסה, הוא ניסה ליצור קשר. הוא יצא מן הגטו ונפגש עם פעם אחת או פעמיים עם העקה, כן. שרצה לי איכשהו למצוא אולי איתם, כיוון שהיה לו ניסיון כזה גם בגטו ורשה כבר, שהוא היה בגטו זמן קצר, הוא היה הנציג של הגטו, עם לא עבד אנטי-פשיסטי, זה משהו אחר, עקה לא היה בוועד אנטי-פשיסטי. עם עקה. כן. עבד הפשיסטי כבר לא היה קיים. כן, אבל מה הוא רצה מהעקה בפיאליסטו כשהוא נפגש איתם? לאיזה מטרה? במטרה שלקבל נשק. כן. נשק ואנחנו... אבל בלי שום קשר ליער. לא, בלי שום קשר. כי מרדכי לא היה בעד יציאה ליער. הוא היה בעד מציאת דרך ליער, מציאת פרטיזנים וקשר עם היער, כדי, כפי שהוא אומר, לייעד שם איזה חתיכת יער, שיהיה לאנשים איפה, לאן ללכת, אחרי המרד. כן. זה היה הקונצפציה שלו, שהוא ידע שבגטו, ביאליסטוק, אין אפשרות לחימה לזמן ארוך. ולכן הבונקר הזה הגדול היה צריך לשמש אחרי גמר המרד, שהוא גם כן, אני חושבת, שנמשך מעל המשוער. אבל הוא לא חושב שהם יישארו בחיים. לא. הוא בכל זאת אמר לאנשים, והציפה, הוא לא רצה להישאר בחיים, והוא לא חשב שהוא יישאר. ישארו בחיים. מי שישאר, וככה הוא אמר בישיבה, מי שישאר צריך לצאת. שיהיה לו לאן ללכת. שיהיה לו לאן ללכת. והוא ישקיע בזה מאמצים, זה לא ככה שלא. כן. הוא שלח אנשים ליער. הוא גם לא התנגד לאלה שהחליטו כן לצאת ליער. לא, הוא לא, להפך. הוא העמיד את זה ברור, שמי שחושב, והוא לא רוצה להישאר. כן, זה ברור מאוד מהפרוטוקול של האספה. והוא זה, הוא יקבל את כל העזרה מן התנועה ממנו. אם יש לו אפשרות לצאת ולהיות באיזשהו מקום. אז תוסיפי באמת, תנסי עוד קצת להסביר לי, איך זה התמהמע כל כך העניין של הייחוד הזה? הרי תראי, אז הייתם בקשר מכתבים.
אז בעצם שיא הקשר ביניכם. עד קודם, לגבי, עד קודם, עד קודם, אולי אני עוד אוסיף לזה מה שאת שאלת על ברש. הרי, כפי שאני אומרת, ההידרדרות של ברש לכיוון שיתוף פעולה התחיל, וזה תהליך, היה אחרי האקציה הראשונה. אחרי האקציה הראשונה, כי כנראה הוא ידע שהגרמנים, יש פיקוח יותר גדול. היה ניסיון להחליף אותו, את יודעת. מה, זליקוביץ? זה היה קודם. זה היה קודם, זליקוביץ נכון. זה היה הרבה קודם. בסדר, אבל ברש חשש. ברש באותה תקופה הוא מנהיג בלתי מאורער של הגטו. אין לו אופוזיציה. תראה. אין לו טיפה אופוזיציה. להפך, באופן פרדוקסלי, כן. מעמדו אחרי האקציה הולך ומתחזק. גם למחתרת אין אלטרנטיבה. אם את... אין, לא, אין אלטרנטיבה לברש. לא. אף אחד לא מנסה במחתרת להגיד ברש טעה. אני רוצה שתראי לי. במכתבים שלי... פעם, אני רוצה שתראי לי. אני מיד אחת. הנה, אז אני עושה הפסקה. רק שנייה, מה התאריך של המכתב? טוב, זה תאריך משוער. אבל מה אתה... ידוע לך לו כל המכתבים. אבל מה... המשוער 20 במאי. כן. 43. כן. הנה, אז מה טוב שניתן לי אתה לכתוב אליי. הנה נסיכה לנו כמאה. אתה זה כתבת מכתב אחר, כמעט אולטימטום אל ברש, אל אדון ברש. עוד לא נתן כסף, יש לפי שעה ממקור אחר. אילו קיבלת את ממני מכתב דומה, מיד היית נעלבת, נחיה ונראה מה יעשהו. זה אחד, אבל אני מחפשת עוד, זאת אומרת, אולטימטום. קודם זה אף פעם לא היה אולטימטום. בסדר, הוא כתב לו מכתב. אוקיי, על סוף מאי, זה שיש איזשהו שבר במערכת היחסים, או איזה חשד שמתחיל להתעורר, ובסוף מאי, זה אני מקבלת. אבל תשימי לב לתאריך, זה סוף מאי. האקציה נגמרה ב-12 בפברואר. אי אפשר להגיד מ-12 בפברואר עד 20 במאי עברו יותר מ-3 חודשים, ובחיי הגטו זה הרבה זמן. כן, זה נכון. שאנשים חיים בתחושה שאוטוטו נגמר כל יום. כן, אבל צריך לקחת בחשבון שזה איזה תהליך שהיה, כן. אני גם מסכימה שזה תהליך שהיה. זה לא קרה ביום אחד, זה לא קרה ביום אחד. והוא כותב כאן באיזשהו מקום, מיד אני אמצא, על סטרפים שנוסעים בקרקרות על ברש. זה ביוני, זה ביוני. אז זה לא... זה ביוני או ביולי. אז זה לא העניין של ה... רגע, אני... זה בסדר, זאת אומרת שברש מאכזב אותו. זה לא רק שמאכזב, אלא שכשהוא מציע לו אחרי האקציה הראשונה למקש את הגט, כן, וברש לא רוצה. הרי זה היה אחרי האקציה הראשונה, כן. זאת אומרת, והוא מסביר לו שצריך לחשוב על זה מכיוון שיהיה מאוחר. למה ברש לא מסכים? ברש עונה לו בצורה שהוא מאמין לגרמנים שלו. שהם יודיעו לו, הם יודיעו לו תמיד ובזמן, ובינתיים זה עוד לא הזמן. זה עוד לא צריך. אבל זה לא גרם לסכסוך ביניהם. תראה, זה לא גרם לסכסוך. אבל אצל מרדכי זאת הייתה אכזבה. ואצל ברש זה בכל זאת יראה כבר את המפנה שלו. ומה המפנה? כפי שמרדכי ראה את זה. שהוא מסביר לו, מרדכי מסביר לברש, שאם שצריך לעשות את זה, והלוואי והיו עושים את זה, אז לפחות... עם מה אפשר היה לעשות את זה? אפשר היה לעשות את זה.
אפשר היה לעשות את זה. אני לא יודעת עד כמה ש... למקש את הגטו זה שכל גרמני שנכנס לגטו ועולה על מוקש זה סוף הגטו. זה קץ הגטו. אבל הכוונה הייתה, הרי כל דבר כזה יש לו זמן שמפעילים את זה. הכוונה הייתה להכין את הדבר שברגע שנחליט על המרד, וזה יהיה האריך השבוע אחרי האקציה הראשונה. מה זה למקש, פרונקה, ברצינות? מה זה נקרא למקש? למקש זה להניח מוקשים. זה לא מוקש כפי שצבאי. אז מה עוד זה היה? זה היה חומר נפץ שמפעילים מאיזשהו מקום. אבל אי אפשר להניח, הטכנולוגיה שהייתה בגטו לא הייתה טכנולוגיה של שנות ה-90 של המאה ה-20. לא הייתה, אבל הרי עסקו והכינו כל מיני פצצות. ואפשר היה להכין מקשהו, אני לא יודעת עד כמה זה היה אפקטיבי, אבל לפחות... אז אולי לפחות מרדכי זה היה איזשהו פנטזיה בלתי רגילה שברש ראה בזה אסון. אבל הכוונה הייתה שזה יהיה ביום שיהיה החיסול הסופי, מכיוון שאז דיברו שזה רק הפסקה, ואחרי זה יבוא החיסול הסופי. אבל אולי מבחינת ברש זה היה רעיון לא מעשי. הוא לא אמר שזה... ברש אמר לו, הוא לא אמר לו שזה לא מעשי. הוא אמר לו שהוא ראה בזה דבר שהוא לא בר ביצוע. לא, הוא לא אומר לו. תראה, לו הוא ראה את זה, אז היה אומר הוא לו. הוא לא היה נגדו, הוא לא היה נגד הוא מרדכי. לא, הוא לא אמר לו. הוא אמר לו רק ש... אני ידע, הגרמנים הטובים שלי, הם יגידו לי מה, בינתיים זה עוד לא. אבל אני, הוא ידע בזמן מתי שזה יהיה. זאת אומרת, באופן עקרוני, אז הוא לא אמר למרדכי שהוא מתנגד לדבר כזה, שזה יסכן את הגטו, שזה יסכן את הגטו, או לא מאמין שזה יהיה אפקטיבי. לא ולא. הוא לא אמר את זה. הוא לא התווכח בעניין זה. אבל הוא, מה שאומרים ביידיש, זכרויס גדרית מן העניין הזה. התחמק. כן? התחמק. ומרדכי קיבל את זה כהתחמקות. כן. והוא אומר שמה, במין סרקזם, הוא מאמין לגרמנים שלו. כן? כי מרדכי הסביר לו שאין להאמין. והוא אומר, והוא מאמין לגרמנים שלו. אבל, הם יגידו לו מתי וזה. אבל מרדכי גם לא לוחץ עליו, ולא מנסה לשכנע אותו שהוא טועה. תראי, בוודאי... הוא גם לא כועס עליו. חודשים ארוכים אחרי האקציה, הוא לא עושה עם ברש שום חשבון. תראי, זה לא היה עניין, הוא לא היה חבר שלו מבחינה זאת שהוא כועס איתו, הוא לא היה מעוניין לגמור את היחסים איתו. הרי הכוונה של מרדכי היה, כשהסביר את זה קודם, והסביר את זה לקומוניסטים, היה שהוא... הוא לא משתף פעולה עם היודנראט, הוא לא משתף פעולה עם ברש, אלא בשבילו ברש יש לו יחסים, יחסי מסחר איתו, הוא קנה את זה. אמצעי למימון ההוצאות ולמידע. אינפורמציה. זה מקור אינפורמציה, ובאמת ברש מסר לו אינפורמציה, וזה היה מקור חשוב מאוד לאינפורמציה. והוא לא רצה לוותר על זה. הוא לא רצה. הוא בלה כל מיני דברים כאלה, כפי שאחר כך הוא כתב על ברש, לא כל כך בצורה מחמיאה. תראי, אני רוצה להסב את תשומת ליבך. כן. לי יש איזושהי דעה, וחשוב לי שאת תחשבי עליה. כן. כי אני מסתמכת על מה שכתוב. כן. אני הרי לא דיברתי עם מרדכי. כן. ואני לא יכולה לכתוב מרגשות של אחרים. כן. לא מהרגשות שלך ולא, כן, ולא כן. מהרגשות של חייקה. כן. בחודש מאי, בדיוק בקטע הזה שאת קראת לי כאן עכשיו, כן. אני לא יודעת אם זה היה, נדמה לי שזה היה בסוף מאי, אחרי האירוע הזה. כן. היו שני אירועים חמורים בגטו. כן.
וברש הגן על ה... שזה היו קשורים במחתרת. המחתרת הקומוניסטית, היה שם ההתפוצצות. האם עשו ניסיון? כן, נכון, והיה עוד אירוע, שהחבר'ה של דטנר שיצאו מעבר לגטו, ירו, היה ירי עם גרמני, זה גם כן היה, ונהרג איזה גרמני, ובאו לברש, ברש הוציא את העניין הזה נקי. כלומר, הוא לא הלשין על המחתרת, הוא לא דיבר על המחתרת, הוא... שנייה. כן. הוא סיפר כל מיני מה יסלח לגרמנים, רק כדי שלא יהיה בלגן בגטו, ושלא יהיה איזשהו... החשד הכי קטן לגרמנים, שיש כאן איזשהו סבוטאז' מצד איזה חבר'ה בגטו. כן. שהם במחתרת. זה מלמד משהו. זה מדובר על סוף מאי. זה אירועים ידועים, שכולם כותבים על זה, גם דנדר כתב על זה גם. אם באמת היה לו סכסוך כזה רציני, או דעה כל כך שלילית על המחתרת כבר בחודש מאי, אז הוא היה באמת יכול אולי לעשות מה שגנץ עשה בווילנה. או אם לא להלשין לגרמנים, לבוא בחודש מאי אחרי האירוע הזה למורדכי או לחייקה ולהגיד להם, חבר'ה, תקשיבו, אני לא מוכן, אתם עכשיו תביאו לי כמה קומוניסטים, ואם לא אני לוקח לבד, אני מכניס אותם לבית סוהר בתוך הגטו. הוא יכול היה לעשות את זה. הוא לא עשה, לא רק שהוא לא עשה את זה, הוא הוציא אותם נקי לגמרי מבחינת הגרמנים, והחיים חזרו למסלולם, ואני מדברת על סוף מאי. ובחודש יוני, בכל המכתבים שאני קוראת, שקראתי ממה שמורדכי כותב לך, ביוני וגם ביולי, אין שום רמז שהולך לקרוא כאן אסון. להפך, הוא כותב לך מכתבי אהבה, ואת חסרה לו, וכמה הוא מדבר על החיים היפים, ואין שום הרגשה שהוא לחוץ, שהוא מתוח, שהוא כועס. לפעמים הוא מיואש, הוא מדוכא. לפעמים...